אל תפחדו מחיידקים, הם יכולים להציל אתכם. ידעתם ש2 עד 3 קילו ממשקל גופנו עם חיידקים טובים? המטרה שלנו להגדיל את כמות החיידקים וגם את הסוג והמגוון שלהם. למה בעצם? כי יש מספר תפקידים מאוד מאוד חשובים שהחיידקים הטובים עושים לגוף שלנו. 1. הם מונעים הרבה מאוד מחלות כמו סוכרת, דמנציה, מחלות לב. 2. הם משפרים את תהליכי עיכול וספיגה. 3. הם מחזקים את מערכת החיסון. ו4. הם מייצרים חומרים חדשים. אז אנחנו רוצים את החיידקים הטובים כמה שיותר. איך עושים את זה? אוכלים הרבה מאוד מזונות מהצומח שמכילים סיבים תזונתיים, כמו ירקות, כמו פירות, כמו דגנים מלאים, כמו קטניות שיש בהם סיבים. זה מגדיל את כמות החיידקים. אבל הדבר הכי חשוב זה לאכול מזונות מוחמצים כמו מלפפון וכרוב כבוש. אם אתם רוצים לדעת איך להחמיץ מלפפון וכרוב כבוש וירקות אחרים, תשאירו את המייל שלכם וישלח לכם סדנת החמצה בחינם. אז נתראה ותשמרו על עצמכם.